שלום, אני אודי, מורה דרך וחבר קיבוץ אליפז, ואנחנו נמצאים עכשיו בקיבוץ אליפז. אליפז ממוקמת על שביל ישראל ובכניסה לפארק תימנע, מסביבנו עמודי אמרם וקניון שחורת, שמורת חולות סמר ועברונה, חייבר יודבטה, חמשת החושים, בריכות המלח והפלמינגו. בסופי שבוע וחגים אורחינו מוזמנים לטיולים מודרכים ופעילויות חווייתיות. לרוכבי האופניים נבחר מסלולי רכיבה בדרגות קושי שונות, מהסינגלים היפהפיים של פארק תימנע ועד למסלולי רכיבה למשפחות. החדרים מאובזרים בדיוק למה שאתם צריכים, מקרר גדול, מטבחון וערכות קפה. ארוחת הבוקר מוגשת בסלסלה לחדרים בכל שעה שתבקשו. ומחוץ לחדרים, פינות ישיבה, מרחבי דשא ועמדות גריל, וכמובן בריכת השחייה. לשירותכם, חנות ובא ממיטב התוצרת המקומית. ואנחנו מחכים לכם בחופשה הבאה בקיבוץ אליפז.